שלום לכם, אנחנו עם כל מה שהיום בכנסת וכמובן בראש הכותרות המשא ומתן הקואליציוני שנמשך על רקע המתיחות הביטחונית המסלימה ובאופן מפתיע או לא, היו שניצלו את המצב הביטחוני הרגיש, הפיגוע הקטלני בירושלים ואירוע חטיפה בג'נין כדי לטעון הטרור מרים ראש וזו העת להקים ממשלה, כמובן על מנת ללחוץ את נתניהו או בעצם את שותפיו. בנימין נתניהו ניהל מסע ומתן קואליציוני על רקע מצבי קיצון לא פעם ולא פעמיים בחייו, מימים של הסלמה ועוד לימים של התפרצות מגפה עולמית שסגרה את המדינה כמו את כל העולם. אז לאן הכל יכול ללכת בשלב הזה? בוא נדבר עם אחד שיודע, אביב בושינסקי, לשעבר יועץ התקשורת וראש המטה של נתניהו. שלום אביב. אלן, אין כמו להיות אחד שיודע, זה הטוקבקיסט הכי טוב ביקום. אלה, בוא נעלה אותך לדרגה קצת מעבר לטוקבקיסט ברשותך, צייצן. אבל בוא נדבר באמת על מה שקורה. תראה, אתה גם רואה כמוני את הדינמיקה הזאת שמאוד מזכירה את ההתנהלות של נתניהו באופן די קלאסי עם נציגי הציונות הדתית, פחות או יותר מאז 2013? אני חושב שאפילו הדינמיקה פחות טובה מבעבר, מכמה טעמים. דבר ראשון, קמה פה כמעט ממשלה, 64 מנדטים, ניצחון מוחץ, לפחות מפתיע, על טהרת הימין. ועדיין לא מצליחים להרכיב קואליציה, למרות שהבטיחו לנו שזה יהיה צ'יק צ'אק. זה מזכיר לי את המונדיאל, שתי הנבחרות יפן, או יותר נכון שתי הנבחרות ארגנטינה וגרמניה, באו עם הבטחות גדולות והפסידו. בינתיים יש כאן הבטחות גדולות, אני לא יודע אם יפסידו, והם יש להם מספיק זמן לתקן, אבל ההתחלה גרועה מאוד, בעיקר לטעמי. אחד, נתניהו עוד לא דפק על השולחן ואמר, חבר'ה, זה לא יהיה, אנחנו לא שומעים אותו בכלל, לא נותן שום אולטימטום ומאוד מאוד רך במסע ומתן, לפחות בתיקים שהוא מחלק. והדבר השני שנראה לי זה שהוא לא אפשר לעצמו עוד אופציות, שביום שהוא קיבל את המנדט מהנשיא, הוא אמר תהיה כאן ממשלת ימין ונהיה ממשלה של כולם. זאת אומרת, אופציות תיאורטיות אפילו, כמו עם גנץ ויאיר לפיד, בכלל לא קיימות. טוב, אבל אביב, כמי שמכיר אותו, אתה יודע שהוא אמר את מה שהוא היה צריך להגיד, או לפחות מה שהיה מצופה ממנו, בטח באותו ערב דרמטי לומר. השאלה אם בנבחי נפשו, בחדרי ליבו, בכל מיני מונחים אחרים, הוא כבר מתחיל לחשוב, בוא נעשה ברוך ברוך, אני צריך לראות איך אני חוזר חזרה לגנץ, או לגדעון סער. אני משוכנע שהוא מבין שהוא נמצא בברוך, כי לנהל קואליציה, בעיקר עם בצלאל סמוטריץ' וקצת איתמר בן גביר, הוא יודע שקשה. להזכירך, אני הייתי עם נתניהו שהפסדנו ב-99, וזה לא היה ניצחון של ברק כמו ההפסד של הימין, שנתניהו הלך לוואי פלנטיישן, הסכים לדברים לתת לפלסטינים, ואז בעצם ישע והימין הפיל אותו. גם כאן יכול להיות מצב כזה, ובכלל יש כאן מצב קצת אנומלי, שהיה לצערנו פיגוע בירושלים, איתמר בן גביר עדיין לא בתפקיד, כבר מגיע לשם, ומפזר כל מיני הצהרות, שאני לא יודע אם הן אחראיות או לא אחראיות, או אם בכלל הן בנות ביצוע, וראש הממשלה המיועד מבקר פצועים בבית חולים, וכולם אומרים, הנה, תראו את הממשלה היוצאת, ממשלת המעבר, הם לא מעיזים להראות את הפנים שלהם במקומות האלה. אני שואל אותך שאלה היפותטית, אומנם היא קצת לא פוליטית להיקורק, אבל מה יקרה אם חלילה המצב הזה יימשך גם לאחר שתוקום הממשלה? האם נראה את כולם רצים לאותם מקומות פיגוע, ונגיד נראה להם, נקה בהם, נטיל עונש מוות למחבלים ונשנה את הוראות פתיחה באש? אני חושב שנתניהו יודע שזה יהיה קשה, אבל אם אתה שואל אותי אם נתניהו פועל נכון או לא נכון, קודם כל הוא רוצה לשים את הרגל בדלת. והוא אומר להיות ממשלה, ואחר כך לא נסתדר. אבל אף אחד כבר לא קונה את זה, אביב, אחרי מה שקרה עם גנץ, ואגב לא רק עם גנץ, גם עם נפתלי בנט, ועם ליברמן ועם לפיד, אנשים לא קונים שום דבר על הקרח, גם כשזה כתוב על דף, אפס, אין לזה הרבה משמעות, אם כבר הזכרנו את נפתלי בנט. אז השיטה הזאת, הבליצקריג הזה, להקים ממשלה ונדבר אחר כך, זה לא ילך. אני מבקש ממך להוציא את כדור הבדולח שמונח כמובן על שולחנך, ולחזות מה הולך להיות כאן. אז יהיה עד הרגע האחרון? הדבר שונה, אני משוכנע שהממשלה תקום בשבוע הבא, מהסיבה הפשוטה שכבר נתניהו דיבר עם אנשים בחוץ לארץ, שאמרו לו, שהוא אמר להם שבשבוע הבא הוא כבר מרכיב את הממשלה. מה יהיה אחר כך? אתה יודע, פה כדור דולח ובליצקריג, בליץ זה מהשחמט, יש גם משפט שאומר פצר. פצר זה אחד שחושב שהוא יודע לשחק שחמט, ובסוף יתברר שהוא חתיכת אפס. אני לא בטוח שנתניהו כזה, לפחות ההיסטוריה מראה שהוא לא כזה,
ואם וכאשר הוא יראה שהוא לא יכול להסתדר עם השותפים הקואליציוניים, הוא יפנה אולי לאחד כמו בני גנץ, שישאל את עצמו, מה האלטרנטיבות שלי? מה, ללכת עוד פעם לבחירות? איך אני מבדל את עצמי מאחרים? אז קודם כל נתניהו יושב על כס ראש הממשלה, את היעד הזה הוא כבש בפעם ה-700, משם, אתה יודע, אפשר לפטר, אפשר למנות, אפשר למצוא פתרונות, אבל אין ספק שתנאי הפתיחה שלו, וגם ההתנהלות שלו עד עכשיו, לטעמי לא טוב. כן, אולי האויב הגדול ביותר של נתניהו במסע ומתן זה הוא עצמו, בעיקר נוכח הרקורד שלו. בוא נדבר קצת ברשותך, לא במרכז העניינים, אבל קצת מה שקורה באופוזיציה. האם התבחבשות שם, הריבים שם בין גנץ לבין לפיד, יכולים להקל על התרחיש האחרון שציינת, על הליכתו של גנץ לעבר ממשלה, מאשר לשבת באותו ספסל עם יאיר לפיד, ובטח לא להסכים איתו כמעט על כלום? חד משמעית, כי אין כאן גוש אחד, ובמקרה של נתניהו נראה לי שהוא בנה גוש, והגוש הזה קם על יוצרו. במקרה של האופוזיציה, דווקא בני גנץ, שהבטיח לכולנו, שהוא יהיה כאן לעשר שנים, נשארו לו לטעמי עוד משהו כמו חמש שנים, אם הוא רוצה אי פעם להגיע לכיסא המיוחל, הוא חייב לבדל את עצמו מיאיר לפיד. לכן הוא לא יכול לשבת תחתיו או ללכת אחריו, ולכן הסנריו הזה שדיברתי עליו בנסיבות כאלה ואחרות, אתה יודע, הרשות הפלסטינית, גם שם כנראה יהיו שינויים בשנים הקרובות, איראן, חס מלהזכיר את ההזדמנות הזאת, או שבני גנץ ימצא או שנתניהו ימצא, לכן אני חושב שנתניהו קודם כל, וזה תמיד הוא עשה, הוא היה הולך תמיד לקיצון ואחר כך מתמרכז, נראה לי שגם הפעם הוא עושה את זה רק בשיטה הרבה יותר רחבה, למרות שעוד פעם אני חוזר לתהליך הנוכחי עכשיו, בפעם הראשונה נתניהו לא הפריד את עצמו מהמסע ומתן, הוא הפך להיות הנושא ונותן, לטעמי הוא נתן המון, כל מיני קומבינות כאלה של שר אוצר ברוטציה, אם זה בכלל נכון, או שני תיקים לשר אחד, גם כן מוזר, זה אומר שנתניהו מוכן לעשות הכל כדי להיות קודם כל ראש ממשלה, אחר כך יבנה את הקואליציה העתידית שלו, לפי המציאות שאולי תכתיב לו. לא פשוט, בוא נאמר כך. אביב בושינסקי, לשעבר יועץ התקשורת, ולשעבר גם יושב ראש איגוד השחמט הישראלי, ולשעבר באופן כללי, וראש המטה של נתניהו. תודה רבה לך. תודה, להשתמע, ביי. תודה. ועכשיו, לנושא שלא שוחחנו עליו ביממה החולפת, עקב ההתפתחות הביטחונית כמובן, אירועים הביטחוניים, אך אכן נמצא על סדר היום של כולנו, תרתי משמע, והוא יוקר המחיה. על רקע הפרסומים לקראת גל התייקרויות נוסף, שבראשו התייקרות של 12% בתעריפי החשמל בתחילת השנה הבאה, תתכוננו. יש תנודות רציניות בין כוחות השוק בתחום המזון, אפרופו על השולחן. דיפלומט ותנובה נתקלות בהתנגדות עיקשת של רשתות השיווק שמסרבות לשתף פעולה עם מעלות המחירים, ומצירות בגלוי, אין לנו בעיה לפתוח את המרכולים והחנויות עם עדפים ריקים מהמוצרים שלכם. ובין לבין, יש קולות בזירה הפוליטית שטוענים, הניחו לפסקת ההתגברות, הניחו לחוק השבות, תכנסו את ועדת הכספים בהול ותלחמו על איוש ועדת הכלכלה, כדי לדבר על לאן מועדות פנינו. אנחנו אומרים עכשיו שלום לדוקטור איציק ספורטה, הפקולטה לניהול אוניברסיטת תל אביב, שלום. ערב טוב. דוקטור ספורטה, נדמה לי שאנחנו מדברים הרבה על העלאות המחירים ועל מה שעושות רשתות השיווק וזה, אבל זה קצת כמו מדד המחירים, אתה יודע, נוכח הריבית. מדברים, אבל הדברים ממשיכים פחות או יותר אותו דבר. בסדר, אבל אתה יודע, אתה רוצה ממשלה חזקה או חלשה? מה אנשים רוצים? זאת אומרת, חלק מזה, למשל מחירי החשמל, זו חברה ממשלתית שיש כל מיני ועדות שקובעות את המחירים, אז אפשר שם לשחק עם המחירים. אבל צריך לזכור שאנחנו עברנו תקופה קשה של קורונה, שאחרי זה התפוצצו המחירים בגלל מחסור בכל מיני דברים, והעלאת מחירי האנרגיה והעלאת מחירי התובלה הימית, אחרי זה המלחמה באוקראינה, שגם היא עשתה את מה שהיא עשתה, והתפוצצו והתחילו המחירים לעלות. זאת אומרת שחלק מהם הם לא קשורים בכלל לישראל. אם נדבר על מחיר הדלק, מחיר הזה לא קשור בכלל לישראל, הממשלה עשתה. הממשלה הקודמת עשתה בזה שהיא הורידה את המס על הדלק בשקל שלם, כדי שהמחירים לא יעלו. אז מחירי החשמל הממשלה יכולה לעשות. מחירים אחרים היא פחות יכולה לעשות, אלא אם כן היא תטיל מחדש פיקוח על המחירים, אבל המדיניות היא בדיוק הפוכה, מוציאים כל מיני מוצרים מפיקוח. עכשיו השאלה הנשאלת, זה לא רק מה הממשלה יכולה לעשות, אלא איך העסקים משתמשים בעלאות המחירים. האם הם בעצם, חוץ מי, אני לא מדבר עכשיו על חברת חשמל ועל ארנון, אבל דברים שהם בידי... אתה מדבר על מי שהחשבון אצלו הפרטי גם עולה.
כן, אבל בוא נגיד על החברות הפרטיות. שם השאלה מה הממשלה יכולה לעשות. יכולה לעשות מעט מאוד, ואז נשאלת השאלה אם החברות האלה לא מנצלות את המצב. זאת אומרת, אכן עלו להם המחירים, אבל השאלה אם הם לא מעלים את המחירים לצרכן יותר מאשר עלו להם המחירים, אומרים יאללה בוא ננצל את זה, כמה שנים לא עלינו מחירים, בוא נעלה מחירים. עכשיו כמו שציינת, יש מאבק עכשיו, אבל זה מאבק בין, נקרא לזה הגדולים, זה רשתות השיווק, שיש מספר רשתות, שופרסל בעיקר, ועוד רשתות קצת יותר קטנות, שהם נלחמים ביניהם, כאשר הציבור הוא כאילו מחוץ למשחק, כאילו פחות מעניין אותו הדבר הזה, ופה יש לנו באמת הבעיה שהציבור גם הוא, בקשר לעלות המחירים בשוק הפרטי, גם בשוק הממשלתי, אבל זה כמו שאמרתי, הממשלה יכולה לעשות משהו, הוא צריך גם כן להתעורר, תשים לב, תנובה, את מחיר הקוטג' לא מעלה, כבר לא נוגעים במחיר הקוטג', כן. הם, לא, הם 20% מהמוצרים טוב, הבסיסיים. טוב, מה שנקרא, מי שאני נכבה ורותחין וכן הלאה. כן, אבל 20% מהמוצרים, כל מיני יוגורטים חוץ וכאלה, אתה מבין, לא הכל, הכל בסוף זה דימויים, כן? רק שהקוטג' חלילה נכון, לא יעלה. נכון, זהו, זה המשחק שקורה פה. עכשיו, אבל צריך לזכור משהו. אגב, אני צריך להגיד לך, דוקטור ספוטה, הזכרת את הגדולים, אצלי במקולת ליד הבית, שזה, אתה יודע, זה בידי כן. סופר כזה, שם מגיעים כל המוצרים האלה עם העלאות שלהם, כלומר, אין לו, אין בכוחו להגיד להם לא. זה ברור, ואצלי במקולת גם יש מוצרים שאין בכלל, כי לא מביאים לו. תגיד, אם תרצה לקנות חמאה היום, בהרבה מקומות, חמאה עם מחיר נורמלי, אתה לא תשיג, אתה רק תשיג מחירים של יבוא. אבל פה השאלה הגדולה היא, בעצם איך בנק ישראל מגיב לעליות המחירים, ומה המשמעויות של זה. כי אם הריבית עולה בצורה משמעותית, הדבר שהיא עושה, היא מכניסה את המשק להאטה, וחס וחלילה גם במיתון. וכאשר הדבר הזה קורה, נשאלת השאלה, מה יותר מזיק לעניים? זה היה תמיד, אתה יודע, כולם פתאום העניים מעניינים אותם, האם אינפלציה או אבטלה. היום במקרה קראתי מאמר שאמר שיש כמה דעות, אבל אומרים שהאבטלה פוגעת באנשים הרבה יותר מאשר אינפלציה. פי 2 יותר עד פי 5 יותר. זאת אומרת, במדיניות של בנק ישראל, הוא צריך להיות מאוד זהיר שלא ייכנס המשק למיתון. עכשיו, אז יש לנו את העלות המחירים הממשלתיות שאפשר איכשהו להתארגן עליהם או לדחות אותם, או לאורך זמן. דבר נוסף שצריך לעשות, זה אנשים שחיים מקצבאות או ממשכורות מאוד נמוכות, צריך לקחת בחשבון שההוצאות שלהם גדלות בצורה יותר משמעותית. אם ניקח הוצאות על מזון במשק הישראלי, בדרך כלל בממוצע זה 16-17% מההוצאות הכלליות. אבל יש אוכלוסיות שזה כבר 25%. זאת אומרת, המצב שלהם יותר קשה. ושלא נדבר על מחירי הדיור, כי אם אתה תסתכל על מה אנשים מוציאים כסף, אז דיור זה הכי כבד, זה יותר כבד ממזון, המשכנתא כלומר. יותר כבד מכל דבר. לא, לא, דיור בכלל, זה גם משכנתא, זה גם שכירות, זה כל הדברים האלה. והדבר הזה הוא מאוד מאוד משמעותי, ופה הממשלה יכולה לעשות הרבה, ואנחנו, היא לא עשתה בעבר, וכנראה לא תעשה בעתיד, אלא רק תספר לנו סיפורים, נגדיל את ההיצע, נקטין את הביקוש, נגדיל את ההיצע, ולא יקרה שום דבר. זאת אומרת, צריך מדיניות. עכשיו, אם אני מסתכל מי הולך להיות שר אוצר, הם לא יעשו את הדברים האלה. או שהם יעשו את הדברים האלה למגזרים ברור, כי מדובר בהתערבות, והתערבות משמעותית. יפה, אז אנחנו צריכים להחליט מה אנחנו רוצים מהמדינה, איך אנחנו רוצים לחיות, מה המשמעות של זה לגבי אנשים שמסתכלים קצת יותר כסף, שצריכים לשלם מיסים, אבל תשים לב, ברגע שהפוליטיקה נהייתה מאוד מגזרית, והממשלה הזאת, נכון. יש בה המון מגזרים, אז אנשים יבואו ויגידו, ואני שומע את זה, אני לא רוצה לשלם יותר מס, למה מה, אני רוצה שזה ילך לאלה ולאלה ולאלה, לא משנה למי שאתה רוצה. זאת אומרת, יש לנו פה בעיה מאוד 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 עקרונית. כן, נשאל את השאלה באמת, אתה יודע מה אתה אומר, אנחנו הולכים שר האוצר סמוטריץ', האם דין אחד למה שקורה בתוך הקו הירוק, ודין אחד למה שקורה בחוץ לקו הירוק? לא, אם פעם דיברנו על מדינת רווחה לתאגידים, אז אנחנו נצטרך לדבר על מדיניות רווחה לתאגידים שהיא תמשיך באיזושהי צורה, וגם מדיניות רווחה למגזרים מסוימים, למשל ההתנחלויות, שגם עכשיו הן מקבלות יותר משאבים מאשר עיירות פיתוח, למשל, כן. או אשר מקומות אחרים. זאת אומרת, מצד אחד, סמוטריץ', ודרך אגב, גם דרי במידה כן. פותה, אבל במידה מסוימת, גם הוא, הם בעצם אנשים, אני שמעתי נציג של שס שאומר, אנחנו רוצים קפיטליזם עם חמלה, אני רוצה קפיטליזם, אם אתם רוצים קפיטליזם, לא משנה איך אתם מגדירים אותו עם צדק, ואני רוצה קפיטליזם, יש לכם קפיטליזם כשעובד ככה, שבו אנשים יוכלו לחיות בכבוד, זה מה שאני רוצה, אני לא רוצה דברים אחרים. כן. סמוטריץ' הוא הרבה יותר
הרבה יותר קיצוני במובן התפיסה הכלכלית שלו של שוק חופשי, אבל שוב, אני תמיד אומר, אם אתה מייצג קבוצה, ברור שאתה תצא לתת לה איזה פסיק יותר. אבל השאלה אם אתה נותן לקבוצה הזאת הרבה יותר, ואני חושב שאנחנו פה בבעיה חמורה, והדברים לא ייפטרו, ובעצם אנחנו די תלויים בעסקים פרטיים, למה שקורה בעולם, וחבל, כי בכל זאת אנחנו יכולים לעשות דברים. דוקטור איציק ספורטה, נגענו מה שנקרא בקצה המזלג, הפקולטה לניהול, אוניברסיטת תל אביב, תודה רבה לך. תודה לך. ועכשיו להדנחת מכל ההצהרות של המסע ומתן בצל המתיחות הביטחונית, יוקר המחיה ועוד, אתמול צויין חג הסיגד ברחבי המדינה, למרות רצף האירועים הקשים שפקדו אותנו, חג של התחדשות, חג משמעותי לרבבות בני הקהילה האתיופית בישראל, אמש במליאה נשאו נאומים לציון החג, דיקטנו גם את עיקרם. אנחנו רוצים שהיום הזה לא ימשיך להיות רק יומה וחגה של הקהילה האתיופית בישראל, אלא של כלל ישראל. אני לא יודע, בטח כמה מחבריי פה, חברי הכנסת, זוכים מסעות בצבא. שעתיים זה קשה, 12 שעות, 24 שעות, חברים. משה סולומון, חבר הכנסת שיושב כאן, היה במסע 3 שנים. אני רוצה להקריא את שיר החסידה, מת חיים איידיסיס. אף החסידה לארץ ישראל, כנפיים מניפה מעל הנילוס, אל ארץ רחוקה. מעבר להרים, שם בית ישראל יושבים ומצפים. אנחנו מדינה שטובה במבצעי העלייה. אנחנו לא מספיק טובים במבצעי קליטה. המבחן שלנו בחג הסיגד הזה הוא להיות גאים במה שעשינו ופחות במה שלא הספקנו. כן. חג הסיגד, שמח עם לא מעט עצב. ולא ניפרד לפני שנספר לכם מה בלוח השידורים שלנו היום בערוץ כנסת. השעה 2, זו הזירה המרכזית, בשעה 3, החדשות, השעה 4:30, ועדת מעקב, ב-7, תא הכתבים, ב-7:30, המוסף השבועי. עד כאן, היום בכנסת, אתם יכולים לעקוב אחרינו ברשתות החברתיות שלכם, יום טוב, ועיקר שקט. להתראות.